פרק כף חט. והיה אם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור לעשות את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום, ונתנך אדוני אלוהיך עליון על כל גויי הארץ. ובאו עליך כל הברכות האלה והשיגוך, כי תשמע בקול אדוני אלוהיך. ברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה, ברוך פרי בטנך ופרי אדמתך ופרי בהמתך שגר אלפיך ועשתרות צונך. ברוך תנאך ומשרתך, ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך. ייתן אדוני את אויביך הקמים עליך ניגפים לפניך, בדרך אחד יצאו אליך ובשבעה דרכים ינוסו לפניך. יצב אדוני איתך את הברכה באסמך ובכל משלח ידיך, וברכך בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך. יקימך אדוני לא לעם קדוש כאשר נשבע לך, כי תשמור את מצוות אדוני אלוהיך והלכת בדרכיו, וראו כל עמי הארץ כי שם אדוני נקרא עליך ויראו ממכה. והותירך אדוני לטובה בפרי בטנך ובפרי בהמתך ובפרי אדמתך על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיך לתת לך. יפתח אדוני לך את אוצרו הטוב, את השמיים לתת מטר ארצך בעיתו ולברך את כל מעשי ידיך, והלווית גויים רבים ואתה לא תלווה. ונתנך אדוני לראש ולא לזנב, והיית רק למעלה ולא תהיה למטה, כי תשמע אל מצוות אדוני אלוהיך אשר אנוכי מצווך היום לשמור ולעשות. ולא תסור מכל הדברים אשר אנוכי מצווה אתכם היום, ימין ושמאל, ללכת אחרי אלוהים אחרים לעובדם. והיה אם לא תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור לעשות את כל מצוותיו וחוקותיו אשר אנוכי מצווך היום, ובאו עליך כל הכללות האלה והשיגוך. ארור אתה בעיר וארור אתה בשדה, ארור תנאך ומשרתך, ארור פרי בטנך ופרי אדמתך שגר אלפיך ועשתרות צונך. ארור אתה בבואך וארור אתה בצאתך. ישלח אדוני בך את המארה, את המהומה ואת המגערת בכל משלח ידך אשר תעשה, עד ישמדך ועד עבודך מהר מפני רוע מעלליך אשר עזבתני. ידבק אדוני בך את הדבר עד כלותו אותך מעל האדמה אשר אתה בא שמה לרשתה. יקך אדוני בשחפת ובקדחת ובדלקת ובחרחור ובחרב ובשידפון ובירקון, ורדפוך עד עובדיך. והיו שמך אשר על ראשך נחושת, והארץ אשר תחתיך ברזל. ייתן אדוני את מטר ארצך אבק ועפר, מן השמיים ירד עליך עד הישמדך. ייתנך אדוני ניגף לפני אויביך, בדרך אחד תצא אליו ובשבעה דרכים תנוס לפניו, והיית לזעבה לכל ממלכות הארץ. והיית נבלתך למאכל לכל עוף השמיים ולבהמת הארץ ואין מחריד. יקך אדוני בשכין מצרים ובעפולים ובגרב ובחרץ אשר לא תוכל להירפא. יקך אדוני בשיגעון ובעיוורון ובתמהון לבב. והיית ממשש בצהריים כאשר ימשש העיוור באפלה. ולא תצליח את דרכיך, והיית אך עשוק וגזול כל הימים ואין מושיע. אישה תארס ואיש אחר ישכבנה, בית תבנה ולא תשב בו, כרם תטע ולא תחללנו. שורך תבוח לעיניך ולא תאכל ממנו, חמורך גזול מלפניך ולא ישוב לך, צונך נתונות לאויביך ואין לך מושיע, בניך ובנותיך נתונים לעם אחר, ועיניך רואות
וחלות עליהם כל היום ואין לאל ידיך. פרי אדמתך וכל יגיעך יאכל עם אשר לא ידעת, והיית רק עשוק ורצוץ כל הימים. והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. יקך אדוני בשחין רע על הברכיים ועל השוקיים אשר לא תוכל להירפא מכף רגלך ועד קודקודיך. יולך אדוני אותך ואת מלכך אשר תקים עליך, אל גוי אשר לא ידעת, אתה ואבותיך, ועבדת שם אלוהים אחרים, עץ ואבן. והיית לשמל, למשל ולשנינה, בכל העמים אשר ינהגך אדוני שמה. זרע רב תוציא השדה, ומעט תאסוף, כי יחסלנו הארבה. כרמים תטע ועבדת, ויין לא תשתה ולא תאגור, כי תאכלנו התולעת. זיתים יהיו לך בכל גבוליך, ושמן לא תסוך, כי ישל זיתך. בנים ובנות תוליד, ולא יהיו לך, כי ילכו בשבי. כל עציך ופרי אדמתך יירש הצלצל. הגר אשר בקרבך יעלה עליך מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה. הוא ילבך ואתה לא תלבנו, הוא יהיה לראש ואתה תהיה לזנב. ובאו עליך כל הכללות האלה ורדפוך והשיגוך עד השמדך, כי לא שמעת בקול אדוני אלוהיך לשמור מצוותיו וחוקותיו אשר ציווך. והיו בך לאות ולמופת ובזרעך עד עולם, תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוהיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. ועבדת את אויביך אשר ישלחנו אדוני בך ברעב ובצמא ובערום ובחוסר כל, ונתן עול ברזל על צוואריך עד השמידו אותך. יישא אדוני עליך גוי מרחוק מקצה הארץ, כאשר ידעה הנשר גוי אשר לא תשמע לשונו, גוי עז פנים אשר לא יישא פנים לזקן, ונער לא יחון. ואכל פרי בהמתך ופרי אדמתך עד השמדך, אשר לא ישאיר לך דגן תירוש ויצהר שגר אלפיך ועשתרות צונך עד האבידו אותך. והצר לך בכל שעריך עד רדת חומותיך הגבוהות והבצורות, אשר אתה בוטח בהן בכל ארציך. והצר לך בכל שעריך, בכל ארציך אשר נתן אדוני אלוהיך לך. ואכלת פרי בטנך, בשר בניך ובנותיך, אשר נתן לך אדוני אלוהיך, במצור ובמצוק, אשר יציק לך אויביך. האיש הרך בך, והענוג מאוד, תרע עינו באחיו ובאשת חיקו, וביתר בניו אשר יותיר. מתת לאחד מהם מבשר בניו אשר יאכל, מבלי ישאיר לו כל, במצור ובמצוק, אשר יציק לך אויבך בכל שעריך. הרכה בך והענוגה, אשר לא ניסתה כף רגלה, הצג על הארץ, מהתענג ומרוך, תרע עינה באיש חיקה, ובבנה ובביתה, ובשלייתה היוצאת מבין רגליה, ובבניה אשר תלד, כי תאכל הם בחוסר כל בסתר, במצור ובמצוק, אשר יציק לך אויבך בשעריך. אם לא תשמור לעשות את כל דברי התורה הזאת, הכתובים בספר הזה, ליראה את השם הנכבד והנורא הזה, את אדוני אלוהיך, והפלא אדוני את מכותך ואת מכות זרעיך, מכות גדולות ונאמנות, וחוליים רעים ונאמנים. והשיב בך את כל מדווי מצרים, אשר יגורת מפניהם ודבקו בך. גם כל חולי וכל מכה, אשר לא חטוב בספר התורה הזאת, יעלם אדוני עליך עד השמדך. ונשארתם במתי מעט תחת אשר הייתם ככוכבי השמיים לרוב, כי לא שמעת בקול אדוני אלוהיך. והיה, כאשר סס אדוני עליכם להטיב אתכם ולהרבות אתכם,
כן יסיס אדוני עליכם להאביד אתכם ולהשמיד אתכם, וניסחתם מעל האדמה אשר אתה ושמה לרשתה. והפיצך אדוני בכל העמים, מקצה הארץ ועד קצה הארץ, ועבדת שם אלוהים אחרים אשר לא ידעת, אתה ואבותיך, עץ ואבן. ובגויים ההם לא תרגיע, ולא יהיה מנוח לכף רגליך, ונתן אדוני לך שם לב רגז, וחיליון עיניים ודאבון נפש, והיו חייך תלויים לך מנגד, ופחדת לילה ויומם, ולא תאמין בחייך. בבוקר תאמר מי ייתן ערב, ובערב תאמר מי ייתן בוקר, מפחד לבבך אשר תפחד, וממראה עיניך אשר תראה. והשיבך אדוני מצרים באוניות, בדרך אשר אמרתי לך, לא תוסיף עוד לראותה. והתמכרתם שם לאויביך, לעבדים ולשפחות ואין קונה. אלה דברי הברית אשר ציווה אדוני את משה לכרות את בני ישראל בארץ מואב מלבד הברית אשר קראת איתם בחורב.